לכולם, כיף לחזור ולעסוק בתורת האדמו"ר כזה שאני ייקום דמו, הזכותו תגן עלינו. נעשה חזרה קצרה על מה שאמרנו פעם שעברה על הקיצור של פרק א', ונתחיל פרק ב', שהוא חשוב ועמוס מאוד, ונמשיך גם לפרק ג', שהוא חשוב ועמוס מאוד, ונרחיב על שניהם, אז הזמן קצר במלאכה, ממש ממש מרובה. בפרק א', רבנו עוסק בתפקיד הנבואה, תפקיד הנביא. דיברנו על זה שעיקר התפקיד של הנביא היה להמשיך ללקוט בעשייה. והיום שאין לנו נביאים זה יותר קשה, אבל בהחלט אפשרי. ובתחילת הפרק רבנו השם דומו, הלין על העניין שבעצם הנביא נתפס כמגיד עתידות, או כמי שמספק בעיות, או מספק, לא מספק בעיות, מספק פתרונות, סליחה, לבעיות של הדור, כמו מציאת אתונות, או להיות המוכיח בשער, ודברים כאלה, אבל זה בעצם צמצום והקטנה, הנביא זה מהות רוחנית אדירה, שאנחנו לא יכולים להבין ולהשיג אותה. הנביא יכולים להתייחס לפעולות שלו. אבל אם נסתכל בספרי הפנימיות בחסידות, משמע שהנביא, הנבואה זה קודם כל דרגה רוחנית. זה דרגה רוחנית של דבקות בעבודת השם. לכן לא סתם הנביאים, ספר שמואל כתוב שהם מתנבאים בלי בגדים, כלומר בלי מחיצות, בלי קום של דבקות. אגב, הדבקות, וגם גם גם לאירוח הקודש, וידעו להגיד איפה האתנות נמצאים, אוקיי? הנבואה אומנם פסקה מאז חגי זכר ומלאכים, אבל לא הפעולה של עבודת הנבואה. שכל עניינה זה הסרת המחיצות שמטשטשות בין הקודש לחול, אלא לזכות לדבקות מלאה, להיות, נשאף שאני אומר, רכבה להשם יתברך. כלומר, הנביא זה מציאות אנושית שבה הגבול בין הגשמי והרוחני הוא מטושטש, דהיינו נוח, מי שהיה מופת לזה, משה רבנו, אהב לכל הנביאים, כן? וזאת הברכה שבח משה אישה אלוהי לפני, לפני מותו, אומר המדרש, דרש רבבין, בדברים רב בפרשה י"א, מה זה איש האלוהים? חצי רבמת האיש, חצי רבמת האלוהים. כלומר, אתה לא יודע, זה אלוקות, ונדבר על זה בהתוועדות, למשל, שיום יום זה ג' תמוז, זה יום של הרבי, מיום זה זכותו מגנה עלינו, לא שאני אומר שהרבי אלוקים, אני לא משיכריסט, הרבי הוא בשר ודם, ילוד אישה, זכותו מגנה עלינו, היום זה הילול שבו הוא נפטר. אבל יש אנשים, כמו הרבי צדיקים, שאתה עומד לידם, אתה מרגיש גילוי אלוקות. אתה מרגיש איך האדם מגלה את האלוקות, ממש ככה. לאחר מכן, בסוף פרק א', האדמו"ר, השם דמו, דיבר על מה הקושי האובייקטיבי או לזכות לנבואה בדורנו. הוא דיבר על הפעולה הכפולה של הנביאים להוריד את האלוקות מהבריאה ליצירה ולעולם עשייה מצד אחד, כלומר מלמעלה למטה, מצד שני איך לזכך את המקום מלמטה, מהעשייה עד למעלה לשקלי קיבול האלוקות. ולכן הנבואה זה לא רק מציאות של המ"ח נביאים וז"י נביאות שהיו בעבר. אלא כל השתלשלות, תורה שבעל פה, זה כבר רב ראה מפורש, כן, שיעור שורש שם שם, שיעור כללי, כאן כאן, אוקיי? כל הדברים האלה שבעצם המשך התורה שבעל פה זה המשך, המשכת הנבואה בכלים של השכל האנושי, כי כל התורה זה עצמות הקדוש ברוך הוא, ואני מסיים בזה ולא מרחיב עוד. עד כאן חזרה קצרה על מה שלמדנו בשבוע שעבר, בשיעור הקודם, ועכשיו לפרק ב'. פרק ב', עניינו מהות חוכמת הקבלה. פרק ב', טלה אלנה, קבלה, אני איזה שם כזה, טילי, טילי, נכון, ככה אזור הדמדומים, וככה מגיל 40 ומעלה, עם קרס, לא מדברים על זה, זה נכון, אני עוד לא בן 40, אז בעיה, אבל בואו נראה מה אדמו"ר מלמד אותנו, הוא אומר לנו דברים מאוד יסודיים. אדמו"ר מלמד אותנו שחוכמת הקבלה זה לא רק חוכמה, כמו שיש חוכמת המספרים, מתמטיקה, או ביולוגיה, תורת החי, או פיזיקה, או... לא. חוכמת הקבלה עניינה זה התגלות אלוקית. אנחנו לא מתיימרים לתת ציונים או לנסות להבין מה זה גודל מעלת רבי שמעון בר יוחאי, הרעי המיינא וכולי. אל תיגעו במשיחי ובנביאה אל תרעו. כן? אומרים חז"ל, אל תחשבו, נביאי אל תרעו, אל תחשבו שהנביאים והגדולים שבכל הדורות הם רע, הם חבר שלנו שאפשר לדבר עליהם ולהשיג אותם בגשמיות. לכאורה, כבר שומעים קבולה, כן? קבלה, מקובל, כבר נבלים. מטיח לדעת שכל אחד יכול לזכות לרוח הקודש לפום דרגה דילי. בואו נסתכלו בעמוד רא' למטה. רואים בעמוד רא', יש שם באמצע את הסוגריים, שופטים ד' ד'. בואו נראה מה אומר לנו רבי חיים ויטל. על הפסוק, "כו דבורה אישה נביאה, רואים, עמוד רא', פסקה אחרונה, אחרי הסוגריים של שופטים. מעיד אני עלי שמיים וארץ, בין איש ובין אישה, בין כותי ובין ישראל, בין עבד ובין שפחה. הכל לפי מעשיו, רוח הקודש שורה עליו. עד כאן לשונו הקדוש, ועל כל פנים נוגרו איש ישראלי שבזמננו להבדיל מכותי של זמניהם. וגם אתה, כל איש ישראל לפי מעשיו ועבודתו יכול לזכות. לרוח הקודש, ואם לדאבוננו לא זכינו על כל פנים, שתונה אבינו דברי קודשם וכולי וכולי. אוקיי? היחס בין החוכמה לנבואה לאור דברי חז"ל, שאומרים חכם עדיף מנביא. איך זה הולך? אז הסביר לנו האדמו"ר השם ייקום דמו, שמה שנתגלה לנביאים באמצעות הראייה של תמונה, ויז'ן חזון, מקל שקד, סיר נפוח, או המנורה בנבואת ירמיה, זכריה, אז מה שהנביאים ראו בכוח הראייה, החכמים המקובלים, כלומר חכמי הקבלה, השיגו בכוח החוכמה שלהם. כלומר, הנביאים בכוח קדושתם הצליחו להשיג אלוקות גם באמצעות הדמיון שלהם, ובהכשרת האברכים העמקנו והרחבנו מה החשיבות של ועדת הדמיון. כל זה כמובן לאפוקה ממשה רבנו, אב לכל הנביאים, שהוא ממש ראה לא רק דמיונות, זה אספקלאיירא דנא הרא. בכל מקרה, הדמיון הוא פחות מהחוכמה. כיוון, אבל כיוון שאותם נביאים קידשו את החומר ואת העולם הזה הם זיככו על ידי ההשגה שלהם, ולכן לנביאים היו התגלויות, אבל זה היו התגלויות באמצעות הדמיון הנבואי. אבל לחכמי התורה שבעל פה, בית ראשון, בית שני בעיקר והלאה, לחכמי הקבלה, היו השגות שזה בכוח החוכמה. ולהשיג בכוח החוכמה, אומר האדמו"ר, זה הרבה יותר גבוה מלהפיג בכוח הדמיון. עכשיו, אין הכוונה פה לשכל קר ומנותק, אנליטי, בריסקאי, קר, חכם, הוא לא מתרגש. מדובר פה על הגילוי היותר עליון של המוחין, שמשיק יותר לבחינת הנשמה. הגמרא במסכת בבא בתרא, זה לא לפניכם, אומרת, כן, מיום שחרב בית המקדש ניתנה הנבואה מן הנביאים וניתנה לחכמים. שואלת הגמרא, את הוא חכם, לאו נביא הוא? אומרים פה, לא, מסתכל על הנביאים והחכמים, חכם עדיף מנביא. שנאמר, ונביא וחוכמה, אומר רש"י, לא בבא בתרא, אלא סברת הלב היא הבאה לא בנבואה. כלומר, כשאדם מכין שיעור כללי ובא לנתח את הסוגיה מצד א' או מצד ב', שבאה לו סברה בלב, זה לא סתם סברה בלב, איזשהו חידוש. זה ממש שיעור שורש מפורש, מה זה? זה נבואה, זה גילוי נבואי. בקיצור, הקבלה, תורת הקבלה זה בחינת הנבואה שמתגלה בשכל לחכמי הדורות. אי אפשר להקשות? אז למה הקבלה, מתי הקבלה התגלתה? למה הקבלה התגלתה אחרי רוגבן הבית שני? יש שומרים שאפילו רק בדור של הראשונים, כן, במאה ה-14, בספרד, למה? אז חס וחלילה, חס ושלום, נאמר שלפני כן לא הייתה קבלה. הייתה תורת הקבלה, אבל שמתוך גילוי התורה בעשייה השיגו גם את הנסתרות שבה. אבל מחמת ירידת הדורות, כמו שבעצם האריזל הרבה בכתבים שלו, שר מאמרי חז"ל. הוא לוקח גמרות ומשניות ופסוקים, ושאר פסוקים, פסוקים ומראה את כל דורת האריזל בעצם רמוזה בהם, רק שלפני כן לא הבינו את זה. כי בגלל מחמת ירידת הדורות, אז נאלצו לגלות את לבושי התורה, גם ביצירה שזה המשנה, וגם באמצעות הגמרה שזה בבריאה, וגם בקבלה שזה אצילות וכולי, אבל הנביא יכול להשיג רק בכלי הדמיון, לא בכלי החוכמה. ועוד דבר שיש הבדל בין הנביאים למקובלים זה שהמקובל הוא מוגבל. המקובל יכול להמשיך את אור התורה שלו רק לאצילות. נכון אמר שלימוד קבלה זה באצילות. אבל הנביא והחכם יכולים להוריד את התורה שלהם עד לעשייה, לפירוש החומש, למשנה, לגמרא, וזה המקובל הוא מוגבל יותר. ולכן, בגלל שהמקובלים לא המשיכו את אור התורה שלהם עד לעשייה, כמו דברי הנביאים בתנ״ך, לכן, היה אפשרות שהמקובלים, מה יעשו? הם ישתמשו בחוכמה, ובמסגרת החוכמה אפשר להוריד במקום גבוה ובמקום יותר נמוך. עכשיו, בגדול, בכתבי האריזה, לא נרחיב על זה בקצרה, לא נרחיב על זה ברוקה, נרחיב על זה בקצרה, יש שתי סיעות של גישות לימודיות, איך לומדים את כתבי האריזה. גישה אחת אומרת שבעצם זה מערכת פנימית, הומוגנית בפני עצמה, מה זה זה, זה זעיר פין, מה זה כתר? זה כתר, מה זה אצילות? זה אצילות, ובריאה יצירה ועשייה. בלי להבין את המושגים, אלא זה מערכת בקעה שבעצם מי שעסק בבקעה זה הרשש, זכותו מגן עלינו בקבלה הספרדית של כוונות ומצוות וייחודים. לעומת זאת, יש גישה אחרת, שיאה רווחת יותר, שהיא מדברת על זה שכל כתבי רד זה משל בנמשל. למשל, פה נמצא הרמח"ל, פה הבעל שטו החסידות, פה תורת הגר"א, פה הרב קוק, הרבה של הגבוהות צדיקים, שבעצם אני מדבר פה על זה, לא, זה זה אנחנו. והמציאות זה הנוקבה, זה המלאכות, זה בעצם הרבה הרבה משלים שמובאים את רלוות של החיים שלנו, לא רק בתחומי הכוונות והמצוות והייחודים. עכשיו בתלמוד, בגמרא, נושא הלימוד השכלי זה ענייני העולם הזה. מסחר, דיני נזיקים, דיני נשים, כן, ביחסים מערכות יחסים, יחסים בין אישיים, ובהם מלומש מנובש, האלוקות בשכל האדם. אבל בקבלה, זה אחרת, כי בקבלה, אם בבבא קמא אני עוסק בשור וחמור ומניח את הכד, דברים כאלה, הרי בקבלה במה אני עוסק? בשור וחמור, מה אני עוסק? בפרצופים, בעולמות, בספירות. כלומר, הנושאי השכל הלמדים בקבלה הם מופשטים לגמרי. ולכן קשה בהתחלה להבין קבלה, כי על מנת להבין את תורת הקבלה צריך להכיר את המושגים. אבל כדי להכיר את המושגים צריך להכיר את תורת הקבלה. כן, זה, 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 זה מיני ובי, איך עושים את זה. ופה בעצם ניכר שהאדמו"ר, השם ייקום דמו, באופן בולט מאוד, הוא מצדד בשיטת החסידות, והבעל שם שטף הקדוש, שזכותו מגנה עלינו, שדברי הקבלה של האריזה, זה משל ונמשל. וצריך להפשיט אותו את המשל ולהשיג אותו במציאות של חיינו. לעומת זאת, מי שלומד קבלה, ולא מצליח לממש וליישם את התורות בחיים שלו, אז הוא עוסק בשכל למדינים של טכני. אז הבא קיבל את הספירה מימיים, הם יתייחדו, עיבור יניקה מוכין לזה, לזך, חנבא גדעתי, ואז מגדלים את הנוגבה, הכל טכני. אבל איפה, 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 לא יודע שום השגה. פעם אחת, המגנימזריץ', כן, הרבה של כל האדמו"רים, נכון? של בעל התניא, של עמלימיה, של ברדיצ'ב, של כל הגדולי האדמו"רים, הוא היה הרב שלהם. פעם הגיע איזשהו סויכר להתפלל מנחה, ובתמיד בירכם, זה הייתה חברותא של אדוני מזריץ' בעבר, בצעירותם. אה, מה קורה, מה נשמע, כיף ויותר לא טוב, עכשיו מנחה, נדבר לכם מנחה. טוב, ואותו יהודי מתפלל מנחה 20 דקות, והמגנימזריץ מתפלל מנחה שעתיים. ולכן בכלל אומר לו, רבנו, מה שעתיים? למדנו ביחד קבלה. מה שאתה יודע, אני יודע. למה אני עושה את זה ב-20 דקות ואתה עושה את זה בשעתיים? אז הוא אמר, תגיד לי, מה אתה עושה כיום? אמרתי, חייב, אני סייכר. הוא אמר, יש לי חנות מסחר קטנה בעיר שלי, בכפר שלי, ופעם בכמה חודשים אני נוסע ליריד, ללייפצ'יג, קונה סחורות, בודק, משווה, קונה את זה בזול, חוזר חזרה לחנות שלי, מוכר את זה ברווח, זה סדר גודל של, של שלושה חודשים, הלוך חזור. וזה לכל השנה. אז הוא אומר לו, אבל למה לך? למה אתה צריך שלושה חודשים, חודש לשם, חודש להיות שם, ועוד חודש לחזור, להתנתק מהאישה והילדים, לא חרם? עזוב! מה אתה מציע? עזוב, תעצום עיניים. ותדמיין, אתה עכשיו רותם את הסופים, ועוד יהודיעו לעגלה, וחוצה את הנהר, ועולה על הגשע, ומגיע ללייפציג, ותריח את הסחורות, ותבחר את הבדים והכול, ואז תיקח ותחזיר, והכל בדמיון. למה צריך לטרוח? הוא אומר לו, ישמעו, זה מה שמיכם מדבר, אתה לא יכול! אתה צריך ללכת לשם, להיות, לבחור ולקחת ולהחזיר. הוא אומר לו, אותו דבר. מה אתה עושים בתפילה? מעשייה, ליצירה, לבריאה, לאצילות, לייחד, לדווג, להמשיך, להוליד. לא עשית רק בדמיון, אתה צריך בפועל, מה לעשות? וזה לא לוקח עשרים דקות, זה לוקח שעתיים. כן, ככה אמר מגני מזריץ' לחבר שלו. בואו נראה בעמוד רי"א. עמוד רי"א, פסקה שנייה. הנה, מי שגש את ספר הקבלה כאל ספר עיוני מחקרי, ובפרט כשרואה בספרי מפרשי הקבלה, שיפרשו איזה דברים בשכל, הוא סברה גם אנושית, גם שאלות מחקריות אשר התלבטו בהם החוקרים, ובגלל זה הוא טועה לחשוד חס ושלום, שהקבלה על מחקרי הוא יותר רזים משאר ספרי המחקר ולתרץ חקירות עיוניות בה, אז בכל מר צורח קוראים לנו לא. רחם ועמוד ואל תעיז להיכנס ולטנף את מקדש השם היכל האצילות. אף על מפתן הקודש הקודשים ברגליך המזמות אתה תדרוך, ואת כפות המנון בידיך המגואלות לא תיגע. כלומר, להיזהר מלימוד מחקרי של קבלה, לא, זה, זה שמועה כזו ובחינות כאלה, ומחקר לא, בקדושה וטהרה. תראו בראש י"ג, למעלה. אבל עם כל זה, גם השגה הזו אינה עוד כל השגתו בקבלה. כי העיקר הוא לזכות לניצוץ הנבואה אשר בקבלה כל אחד לפי מצבו, וההשגה המופשטה אשר מוצאים מקרבו היא רק הכלי אשר בה יקבל את אור האצילות. כן, אני מדלג את התחילת הפסקה, שעל ידי שמרבה ללמוד איזה זמן בדעת הזה שלא מסוגר ואסור בגבולות הגופניות והחושיות, שהוא בחינת אצילות שלו, זוכה גם בחינת ניצוץ הנבואה שבקבלה על בחינת אצילות שלו יתגלה. עיקר לימוד הקבלה תכליתו לגלות ולהשיג את הניצוץ הנבואי שבקרבנו. כלומר, את מימוש פוטנציאל הדבקות שלנו בקדוש ברוך הוא, וזיכוך המציאות שלנו בעקבות זה. אני מכיר את הפסקה הבאה ברשת ג', האמצעית: וכל אחד לפי מצב טהרת גופו וחושה ודעתו בכלל, זוכר לפעמים שהתנוצץ לפניו מן גדלות השם, שלא ראה עד עכשיו. כלומר, זוהי דוגמה להסרת כל המסכים והלבושים בלימוד והשגת האלוקות כמו מדרגת הנביאים בפרק א', שזה התכלית שלנו. אז עכשיו, מה שאנחנו נעשה בעצם, נעבור לפרק ג'. פרק ג', מה שקורה, פרק ג', אחרי שעסקנו בפרק ב', בביאור מהות תורת הקבלה, מה היחס וההבדל בין תורת הקבלה לתורת, לתורת הנבואה, אז עכשיו, נעסוק בתורת החסידות וננסה לממש ולהבין מה בין תורת הקבלה, שקבלת הזוהר והריזל, מאה ה-16 בבית לבין תורת החסידות בעל שם טוב, מהמאה ה-18 והלאה. בעליית הנשמה של הבעל שם טוב בראש השנה תק"ז, כן, היכלו של משיח, אימתי כעת הימר, ליך שיפוטנו וכולי וכולי, אז בעצם המשיח אומר לבעל שם טוב שתורת החסידות היא ההיכל האחרון, הגילוי האחרון לפני המשיח. יש לנו רמז בתורת הנגלה, יש לנו הלכה, שיש לנו ימות החול ויש לנו שבת. אבל ביום שישי, שזה יום החולים ימות החול, כבר קצת מהשעה החמישית לפני חצות היום של יום שישי, יש כבר התנוצצות של בחירת השבת, יש הלכה למעשה לטעום חתיכה מהארכות של שבת, זה נקרא תועמיה. חיים זכו, נכון? עכשיו אנחנו יודעים שיש לנו ששת אלפים שנה, אז יוצא לנו שמתי זה חצות היום של האלף השישי, של יום שישי? זה שנת חמשת אלפים, אנחנו עכשיו שבעה מאות שמונים ושלוש, שזה חמש אלפים חמש מאות, שזה בשנת ת״ק, 1740. עכשיו צריך טיפה לפני כן, מתי הבעל שם טוב התגלה? בשנת ת״צ״ד, 1734. כלומר, טיפה לפני חצות יום של האלף השישי, יש לנו כבר מה? טעימה מהתורה של משיח, מאלף השביעי, שזה החסידות. עיקר בחינת המשיח, אומר הרמב״ם, זה מלאה הארץ דעה את ה'. אני מכיר לכם מסוף הלכות מלכים ברמב״ם, זה לא לפניכם, שם הוא מתאר את אמות המשיח, ובאותו הזמן לא יהיה שם לא רעה ולא מלחמה ולא קנאה בתחרות, שהטובה תהיה מושפעת הרבה וכל המעדנים מצויים כעפר, ולכן מה הפועל יוצא של זה, ולא יהיה עסק כל העולם, אלא לדעת את השם בלבד. ולפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים, ויודעים דברים מסתומים, וישיגו דעת מורה מפי כוח האדם, שנאמר, כי מעלה הארץ את ה' כמים היה מכסים. יסוד כל תורת הבעל שם טוב הקדוש, זה מלוא כל הארץ כבודו. כפי שמסביר את זה פה האדמו"ר, אחד הקטעים היותר מפורסמים שלו, הפרק ג', שבגלל היסוד האמוני הזה התנגדו לבעל שם טוב בגלל זה כל מה שקרה לו. תראו בעמוד ר' יד' מהחמש שורות האחרונות. ויסוד תורת הבעל שם טוב הקדוש זצל נכללת בהפשט אשר גילה בקדושו הפסוק מנוח ארץ כבודו. רבים אף רבים בתורה הרבו לרדוף את הקדוש ישראל בשביל זה, ביאמרם שחס ושלום מגשם הוא בזה את כבוד של מעלה. אבל העיר וקדיש המשמע הנכי טוב אשר ידע שלא לבד שלא מגשם חס ושלום, רק עוד, אלא מה? מרבה ומגלה את כבוד השם. התברך וכולי, לכן החיז בקודשו ואמר, לא בלבד שבתוך כל דבר מדברי העולם חיות, חיות אלוהית נמצא, ועל חיות הזה הגשם הארץ טובה ומסתיר, רק גם הגשם וגם הארציות רק לנו כגשם נראה. ובאמת הכל אלוהות, רק צריך לראות את זה. אני מדלג לפסקה לה... השנייה ברשת וו. ההמשכות וההשתלשלויות שהיו עד עתה המשכה בכל פעם יותר גדולה ויותר למטה כנ"ל, רק המשכה בתוך הכלים הייתה, מה שאין כן המשכת והתגלות של הבעל שם טוב בתלמידי עבודה צה"ל, חדשה היא. המשכה אף בתוך דופני הכלים בעצמם, עד שגם הם יתהפכו לאור, ולא יתהפכו דווקא, רק יתגלה אורם. אם יש קדושה בדפנות של הכלים, אומר הבעל שם טוב, שמע אמינה, שלדפנות יש ערך מצד עצמם. לא רק מצד היותם כלי לאור, אלא עצם היותם עצמם חתיכה של אור. ופה מתגלה את הבא השם טוב, לכן אם הכל זה אלוקות, כי הכל זה דפנים של הכלים, הכ... אבל הכל זה אלוקות. אז אפשר וצריך וחייבים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל אחד היהו, בישיבה ובצבא, באכילה ובלימוד, בשינה ובכל דבר, כי בכל דבר יש עבודה. פה זה חוזר למה שאמרנו מקודם, זוכרים על הצמצום כפשוטו או לא כפשוטו? שדעת הבעל סתם כמובן, שציתום הוא לא כפשוטו, זה הכל פיקציה. השם הוא פה, השם נשם, השם הוא בכל העולם, אז צריך לחשוף ולגלות אותו. ולכן מלוא כל הארץ כבודו, דווקא הארץ, הארציות. לא, זה שנייה. הגישה שאומרת שהציתום הוא כפשוטו, היא שמה דגש רק על האור, לא על הכלי. אתה יכול להתקשר בקבוצה שלך רק בידי תורה ותפילה. רק על די תיירת, נור תיירת, זה היה מה של חזון איש, רק תורה, רק תורה. אבל כל השאר זה איך התאמצי, מה, צריך להתחתן? צריך להתרתן, חביל ילדים? לא ילדים, פרנסה, פרלוסה. איך מצד עצמו? מצד שני מבשת לא, מה פתאום. עצם זה שאתה עובד, מצד עצמו יש ערך אלוקי בזה, כי אתה פודה את הניצוצות בעבודה שלך. עצם זה שאתה אוכל, אתה לא אוכל, כמו שאומר הרמב״ם, לשם שמיים, שתאכל, יש לך כי אתה מברר ניצוצות, כי אתה גואל פה נשמות אשוכות, כל הדברים הללו. ופה יש הערה יותר גדולה מהניסיון שכמו שאמרת של אור, דווקא הכלי. אדמו"ר הזקן מביא משל. פעם אחת המלך היה מדוכא, היה בדיכאון, לא פשוט, וכולם ניסו לשמח אותו ולבדר אותו, להביא את הבדחןא דמלכא, הבדחן המלך, שאתה אשם אתה, ולא יקרה את זה. עד שבא עבד שם, אמר, מה הבעיה? אני אשמח אותו. הלך לפטשופ, לחנות חיות, וקנה. תוכי מדבר. שם אותו בכלוב ליד המיטה של המלך, כל פעם שהמלך בא לשאול, לאן אדם אדוני המלך? לאן אדם אדוני המלך? לא, הוא אמר לי שהוא מתעורר, בוקר טוב אדוני המלך, בוקר, והמלך מבסוט, תוכי, עם מוח של ציפור, מדבר. ואז אמר לו שר הביטחון, אדוני המלך, לא ידעתי, וידעת שזה הבעיה. אני בעצמי זה בחלל, טוב אדוני המלך, בוקר טוב אדוני המלך, אומר לו, נו, אוויל שכמותך. מה החידוש? ששר הביטחון אומר לי בוקר טוב? מה החידוש האמיתי? שתוכי, עם מוח של ציפור, אומר לי בוקר טוב? זה חידוש. ואני אומר לכם, זה שאני בן אדם, וגם אתם בני אדם, עם יצרים, עם תאוות, עם גשמיות, אומר, אמן יש מרבה, מניח תפיליל, מתפלל, לפני שהוא אוכל, הוא, הוא מנהל שהכל נהיה בדברו, זה הרבה יותר מתוכי מדבר, הרבה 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 יותר. כי הוא מעולף, אין אפשרות אחרת, אין לו בחירה חופשית. זה שאדם מחליט שהוא דוחש את הגיוס ולומד תורה, זה נס, זה פלא. מישהו מכריח אותו? בכל זאת בוחרים בקודש. תכלית החסידות זה לגלות, נגיד זה ככה, קחו ברייש י"ז. שלוש שורות אחרונות ברייש י"ז. במילה השלישית, לא חן היא החסידות, המשכתה אינה מוגבלת בשכל לבד רק בכל, אף בהכלים עצמם. וג... ואם גם את הכלים היא מהירה, ואם עיקר יסודה הוא לגלות גם האור אשר בנמיכיות, אם כן, למה זה יגרע כל הגוף מן שכל האדם? מה? צריכים לעצמי עם הגוף, מה? אז למה הגוף ידפק? מה, רק השכל זה אבו? עובדים שרק עם השכל? תכלית החסידות זה לגלות את האור האלוקי דווקא בדרגות הנמוכות של המציאות. תראו שלוש שורות אחרונות של עמוד רי"ח. שנייה, לפני כן. עד החסידות, התפיסה הקבלית, גם בהריזה זה ככה, שהגוף הוא מסך שחוסם ומצמצם ומונע מאיתנו להשיג את האלוקות. לכן מה התחסידות לגוף? לסגף אותו, לשבור אותו, לאכול כמה שפחות, לישון כמה שיותר מעט, כאן, להתעלם ממנו. באה החסיד ואומרת, לא, יש להאיר דווקא את דפנות הכלים, שדווקא לא רק שהגוף הוא לא חוסם ללקות, אלא מבשרי, איך זה אלוקה. תראו רש י"ח למטה, שלוש שורות אחרונות. לכן גם עבודת הגוף של האיש, לא להכניע, אמרו להשקיט את הגוף שלא יזיק ולא יפה בלבדו, רק גם לגלות את קדושתו ולהעלות את מאווייו ונטיותיו לעבודה היא להאי. ושאף המידות הרעות יסודותן אור וקדושה. ממילא התביעה החסידית היא הרבה יותר מהתביעה של המקובלים. אסור להסתפק רק בעבודת המידות, <coughs> בעבודת השכל. צריך לרומם, לקדש גם את הגוף, גם את הגשמיות, את הכלים, להגביה את כל המציאות הגשמית. ואומר, זה, זה משהו שכלי מחויב, כן? הרי מה, אם הלומד סוגיה, בבא מציע, מחליף פרה בחמור, אז הוא עושה איך אתה חתוך לקדוש ברוך הוא. אז מי שבאמת מנהל מסחר על פי התורה ומחליף פרה בחמור, באמת, לא רק באידיאל בסדר בוקר, אלא בחיים עצמם, לא כל שכן, מי יותר נשגב? מי שלומד בבבת הסוגיות שדקה, או מי שלוקח מעשרות ונותן לעני? על אחת כמה וכמה, ברור. ולכן, אין להסתפק רק בשכל וכוונות בתורת הקבלה. אלא צריך שנייה להופיע את האלוקות גם בגוף. גם בגוף. לא רק לדבר על זה, אלא בעיקר מה זה כל שיעור. צריך מה? לחיות את זה. כן, עמיחי. למה זה כבר כן לעשות בתורה ולבטח? לא, יש עיסוק בתורה ערך מצד עצמו. אבל זה נורא אם זה רק מצד עצמו, ולא מחובר למציאות. שכל נבדל שאומר המהר"ל, אתה מנותק, צריך שהתורה תופיע בחיים. תורה וחיים. להופיע את התורה בחיים, לא רק בבית מדרש. יש כלי ויש את האור בפנים, האור הוא מה שנותן את הכלי את הרגל שלו. נכון. אז למה? כאילו, אתה מצחיק להגיד בוא נעבוד את זה, נעבוד דרך הכלי ואת האור, כאילו, בוא נשקיע חלק מהזן שלנו גם בכלי ולא... אז שאלה, מה זה הכלי ומה זה האור, האור זה אלוקות. הכלי זה החיים שלנו. כשאתה לומד רק תורה, אז אתה בכלי המטומטם של השכל, לא בכלי של החיים, לא של הגוף. דבר אחד, אני פה, אשתי פתחילה אני אוהב את אשתי. דבר אחד, שאני אוהב אותה בצורה אידיאלית, רגשית, מחשבתית. דבר אחר, שבגלל שאני אוהב את אשתי, אני אומר לה מה מתישארי לישון, עזבי. אני מבשל לשבת, אני מנקה, אני מחתל אני את הילדים. עכשיו, שניהם זה אהבה לאשתי. איזה, איזה אהבה אישה יותר תרגיש? שלא רק שאתה אוהב אותי במוח, בשכל, בלב. אתה גם מביא לידי ביטוי במעשה. כן, כיור החלק. כביסות, מקופל, מוכרן על הבגדים, הילדים מתוכתכים. צריכים להבין לבד, אוקיי? הדבר הזה. עכשיו, בואו נראה. בפסקה ר' כ', פסקה אמצעית. ומעתה לא פליגי מזה קדושי עליון, כי אלו, כי עד הבעל שם טוב זצל, שהייתה המשכה בתוך הכלים לבד, והכלים נשחוק מקבלים ומסתירים, אז מה צריך לעשות? אז היו צריכים לרחק את ענייני העולם הזה ככל שאפשר, כי רק כלים מסתירים הם, מה שאין כן כשהתחילה המשכת והתגלות של מבחינת תיקון לעתיד על ידי בעל שם טוב זצל, אז גם בעצם הכלים והכל, כן, הכל, הכל שם מתגלה. אין צריכים לרחקם, מה לא אוכל? אדרבה, אני אוכל, אבל אני אעלה את האוכל. ויהיו גם אלה מאורי אור לעבוד בהם את השם. אין אמת שהעבודה הזאת תורה, קדושה בתורה יכולים, המחולים, פנימות האור גדולה, הרבה מאוד בלי הבדל, קדושת קדימות יכול, כמו שאמרת, מיכאל. אבל הלאו גם במרוא מדרגות שונות, באור, באורות וספירות, ישנן זו למעלה מזו וזו למטה מזו. וגם עולם הזה וענייניו, מדרגה הבחינה ובאורות השם, מדרגה התחתונה שבדלת עולמות. כך כתב הרב קוק. באורות התחייה, או ל"ג, הוא אומר, יותר ממה שאנחנו עוסקים ברוח הקודש, שכחנו שיש לנו גם בשר קודש. צריך לעבוד עם הגוף, לחזק את הגוף. ולכן פועל יוצא, למשל, של חידוש ההבנה הקבלית של הבעל סדר והקדוש, זה אהבת ישראל. כי אם גם בכלי יש אור, אז כל יהודי, לא משנה מה האור שלו, הוא חפטא של קדושה. הוא צריך לאהוב כל יהודי, ולו רק בגלל שהוא יהודי, גם אם הוא נטול אורות אלוקיים כביכול. להבדיל בין קדושה לטומאה, הנאצים יימח שמעם, זה עם השפה יימח שלא להגיד שמו, שם ראשון ירכב, הוא הבין סגולת ישראל, כל יהודי צריך להרוג אותו, כל יהודי הוא סכנה, כן? כי הוא חשש את ההגצות האלוקית כסכנה, זה לא פשוט. כן, סיפור של הרב קרליבך, שפגש את הגיבן הקדוש, זוכרים? את המנקה רחובות, תחסית פייסצ'נן, נכון? ואז אמר לו יושם אדנו, The Grave is our. הדבר הגדול ביותר שיש בעולם זה מה? לעשות טובה למישהו. ארץ ישראל, תראו רכ"ג, פסקה השנייה, ומעתה נשוב אל אשר התחלנו בפרק הזה. קודם התגלות החסידות, שזה כלומר תורת הקבלה, הקבלה עיקר העבודה וההמשכה הייתה במחשבה לבדה וכוונות וייחודים. אכן רק הצדיקים הגדולים יכלו בעבודתם להמשיך אור ממרום. ואחר התגלות החסידות, העיקר השאלה הוא בעבודה, גם החושית וגם הגופנית. כי אם גם במידות הגופניות של איש הישראלי, מידות הילאיות הן. אם כן, כמו שההשגה בתלמוד ממשית, היא רק אשר מקיים איש תקומת בפועל, וכולי, נלג לעמוד הבא, כמו שאמרנו, מחליפה בחמור וכולי. כלומר, עיקר החסידות זה לא לדבר על, זה לחיות עט. העיקר בחסידות זה להוריד את הכוונות לתכלס. עם שכינה בתחתונים, שזה הכוונה של התפילה, אז כשאני חוזר הביתה לא להתעצבן על הילדים, ולכבד את אשתי, ושעוקף אותי איזשהו נהג חוצפן בכביש 4, לא להתעצבן, בהשגחה פרטית. ולא לכעוס, ולא להקפיד ולהכיל. היום זה ג' תמוז, נכון? יום ההילולה של הרבי נסידורנו, זכותו מגנה עלינו. זכר צדיק ויש לברכה, שעוד כ-26 דקות נעשה לו התוועדות לכבודו, נכון? הוא בכל שיחה היה אומר, תורה מלשון הוראה. לא צריך מתחת לעשרה טפחים. מורנו ורבנו, הרב יורם הצדיק, זכותו המגנה עלינו לימד אותי, שאלתי הרבה פעמים ממנו. ששאלו פעם את הרבי, מה זה ביטול תייר אצלו? עכשיו אצל הרבי היה ניצול זמן מבהיל. מה זה ביטול תייר? אומר, ביטול תורה אצלי זה שאני לומד שש שעות סוגיה עם כל הראשונים ואחרי כן עושה כלים, ולא יצאתי עם דפקא מינה למעשה. עכשיו תגידו, מסכת טבחים. אני, לא יודע מה איתכם, אני לא כהן. אני... אני, כל הדינים של קבלת הדם, שחיטה, אני יכול, כי שחיטה קשרה בזר, אבל קבלה זה רק בדם, בכהן. אני לא יכול לקבל את הדם. אז למה אותה סוגיה? לא, בכל סוגיה להמון ולהתאמץ ולמצוא את הנפקא מינא למייסא. ויש בזה גם יתרון של החסידות על הקבלה, כי הקבלה היא לא נגישה לכל אחד ואחד, אחד אדם מבוגר, נשוי, ו... אבל העבודה של להעלות את הגוף, אהבת ישראל, היא בהחלט נצרכת ונדרשת ואפשרית מכל אחד ואחד. נפקא מינם שבת את הכוונות. אתה לא יודע כוונות תעריזה, אין בעיה, כשאתה אומר שמה ישראל, תגיד בראותא דליבה, ברצון הנפש, בהתלהבות, שהכוונות יראו את האדם לדבקות. אבל אם הוא זוכה לדבקות בלי הכוונות, זה גם נדר, כי כל התכלית של הכוונות, זה בעצם סולם לעליונים של הדבקות. אם יש לך דבקות בלי כוונות, תתפלל בלי כוונות, הכל בסדר. יש לך תאווה? אז בקבלה מה לעשות? תמחק את התאווה, תשבור, אבל על פי החסידות מה? רגע, תרתום את המידות הגשמיות שלך, אוכלים חובת התלמידים. איך להפוך את התכונות הרעות, אדם שהוא כעסן, אז תהפוך אותו למה? שיתפלל מתוך התלהבות, חום, אש, נכון? דיברנו על זה. אז בואו נראה עכשיו לסיכום, נראה בעצם ככה מקבץ מקורות ש... שקיבצתי וליקטתי לאורך השנים, על מה ההבדל בין החסידות לבין הקבלה, ומה ההכרח שבהם? יש לכם דף מקורות, מקור א', בסדר? אני לא נקרא את הכל, תלמדו את זה בבית, כי זמננו קצר. יושר דברי אמת, רבי משולם פייבי שני ומשבר, שתמיד אמר לי מזריש, זה הרבי פר משלן, והמגיד מזלוצ'ה בעיקר. אומר ככה, אבל מה שהם קוראים נסתר, חוכמות הקבלה, איך הוא נסתר? הלא כל מי שרוצה ללמוד ספר לפניו, ואם אינו מבין, הוא עם הארץ. רוצה ללמוד אריזל? פתח אריזל, תלמד, אם אתה לא מבין, אתה עם הארץ, כן? ולפני איש כזה, אפילו כמו גם כן נקרא נסתר. תביא לילד שלא למד בישיבה, תביא לו עכשיו גמרא, כן? סוגיה בחנין סגן הכהנים, מסכת פסחים. גם בשבילו זה נסתר, הוא לא מבין את זה, נכון? עוד בשביל שוטרנשטיין בכלל. אז אומר פה יש לך דברי אמת, אלא עניין הנסתרות שבכל הזק זה אריזה לה כל דברים על פי דבקות הבורא. למי שזוכה להידבק ולהיות צופה במרכבה העליונה. החלק הפנימי, של זה איך להיות מרק... דבוק בשם יתברך. תראו, יש פה לקט מקורות של אלמון מקומרלה שליקטתי מהספרים שלו. הקטע המודגש במקור ב', כי כל זה גילה לנו לדע מציאתן ולדע איך להיות מרכבה לדברג בו יתברך. ולעשות, היאך לצאת בתחתון מרמוז בעליון ולדע עם כל הדברים שהוא עושה, היאך מנעני האורות רוחניים נעלמים שמותיו יתברך. אומר פה הקומר לתיא מצוותיך, כל ספר הזוהר וכתבי הארי הוא מפתח, מפתח למה? מפתח לקיים מצוות ידיעות אלוהות באמונה. כלומר, כל מה שלומדים קבלה, זה כדי לדעת להאמין בקצועות היותר טוב, בדבקות. ואז הוא אומר פה בפסקה הבאה, על ידי נגלות התורה, אי אפשר. על ידי נגלת תורה, שאף פוסקים, אתה לא יכול להגיע להתלהבות. כמו בפנימיות התורה. אי אפשר, מה לעשות? שימו לב, בנוצר חסד, בקטעים הבאים, בקטע המודגש, הלכה למעשה. "לו עמי שומע לי בדור הז... הרע הזה" כן, הוא כתב את זה לפני 170 שנה, מה נגיד בדור שלנו? "שאמינות גובר". אז מה צריך לעשות במשרד החינוך? היו למדין עם תינוק בן תשע שנים, כלומר, בכיתה ג', תוכנית לימוד, מבחן ארצי במה? זוהר ותיקונים. זה החומר לימוד. זוהר ותיקוני זוהר. "להגות בה והיה יראת חטאו קודמת לחוכמתו והתקיים". זה למורן לאמרנו, הרב יורמה צדיק, קשבת לו את הפסקה הזאתי. נו, הרב, מה אתה אומר? נתחיל ללמד כל ילד בכיתה ג' תיקולי זוהר, מה אתה אומר? אז הוא נשק את הספר ואמר, שפתיים נשק, הוא צודק, אבל בדור שלנו אנשים לא מכירים וזה לא מתאים להם, ולכן הוא אומר, צריך להכניס מגיל קטן בכל ישיבה, טניה וליקוטי מוהראן. ואז אמר לי, מי יעשו את זה, הוא אמר, ובחנוני בזאת, אפס אחוזי נשירה. הוא דיבר בעיקר על הציבור הדתי-לאומי ועל החרדי-ליטאי, ששם לא הולכים חסידות. הוא אמר, אם הכניסו שיעורי חובה מכיתה ג', ישיבות ציחוניות, חטיבות, הכל, מה? טניה ונקוטר מורן, אפס אחוזי נשירה. כלומר, מגיל צעיר להלהיב אותם לעבודת השם. מקור ג', הרב מספינקה, עמרי יוסף, קבעו בסגולה, היה תלמיד של אדומי קומרנה. היה אדמו"ר גדול, שם בגליציה, ואחרי פטירתו, כ-60 שנה אחרי פטירתו, הביאו את העלות עצמותיו לסגולה בפתח תקווה. כבוד אלוקים מסתר דבר, אנחנו נלך לחקור דבר. הוא הוציא שם הרבי מצה" אם מטרתך בלימוד חוכמת האמת היא לדעת כמה עולמות לספירות יש, מהו אדם קדמון, איך משתלשלים העולמות, לדעת את גודל כבוד אלוקים, אז אסתר דבר. אבל אם מטרתך ללמוד כדי לדעת איך להמליך אותו עליך, לעובדו בכוונה ראויה או לקדש עצמך, להיות מרכבה לקדושה, אם רצונך בכבוד מלכים, אז אדרבה, חקור דבר. תראו מקור, קורה, כללי הרשש. הוא בא בספח עמדה גמוזה בשם טוב רמי חיים מצה"ל, שאמר, הארי הקדוש, כלומר תורת הקבלה, היה מגלה שיש אלוקים בשמיים. לבעל שם טוב הקדוש היה מגלה שיש אלוקים בארץ, זה מה שלמדנו היום. הרב זצל, אורות הקודש. והאמיתיות האלוהיות שבחותם האמת העליונה הולכות הן ונעשות לדברים שהם שווים לכל נפש, עד שאי אפשר עוד להסביר גם אמונה פשוטה. לאנשים בינונים, כי אם על פי הרחבת הצעת רזי עליון שהם עומדים ברומו של עולם. תראו, כותב מוהר"ן, תורה כ"ב, מקור ז. להראות לו, כן, צריך כל אדם לרחם מאוד על בשר הגוף, להראות לו מכל הערה ומכל השגה שהנשמה משגת, שהגוף גם כן ידע מזאת ההשגה. נפש החיים, מקור ח', שער א' פרק כ"ב. כל עיקר העיסוק בקבלה הוא רק כדי שיתבונן כל אחד לפי שכלו והשגתו. עד היכל מגיעים כל פרטי מעשה, בדיבוריו ומחשבותיו, וכל ענייניו בעולמות והכוחות עליונים ותחתונים. ויתפעל, ויתפעל ויתעורר מזה. לעשות ולקיים כל מצווה וכל ענייני עבודתו לברואי דבריו שמו. בתכלית הדקדוק ובאימה, ואירה ואהבה עצומה וקדושה וטהרת הלב ועל ידי זה יגרום תיקונים יותר גדולים בעולמות. מקור ט' מעשה שם כן, ובעצם הנכס, אדון מקומרנה, השם ייקום דמו, הוא נרצח בטרבלינקה. רבי שם קליינברג, השם ייקום דמו. ופעם אחת שאל מענה ריבה, שבדיוק הוא מספר משהו שבעצם הסבא של אדון מקומרנה אמר לו. שאל מענה, הרב ישראל, בעל שם טוב, זה זצלעת, מענה אריזה, צהל, מפני מה? עכשיו שב... אני שואל שאלה. בעל, ש... בעל שם טוב נולד 1698, האריזה נפטר 1572. אוקיי? Okay, יש פה 126 שנים הפרש ביניהם, זה בצפת, זה בגלית. איך הם uh, נפגשו? קומן הם נפגשו, הוא כנראה ראה אותם, אני לא יודע מה. מה דיבר הסודות כלך בעתגליה, ולא בדרך עבודה. והשיב לו אריזל, שאם היה חי עוד שתי שנים, היה הכל מתוקל. כלומר, מה האידיאל? להוריד את תורת אריזל לעבודה, שזה במילה אחת? חסידות. הרב שפים, עלתה לו על רות, כבר הזרתיך שלא תחקור באורות העליונים, עד שתבין מקודם בנפש ויגוף דה אדם דלמטה. אל תדבר איתי עכשיו על אצילות, בריאה, זירנפין, מוגווה, עריך, עתיק, אבא ואימה, חוכמה ובינה, עד שאתה לא מבין איך להוריד את זה בחיים שלך, בנפש שלך, אחרת אתה מדבר רע ולא חי את זה. כלך, פתחי חוכמה, תלמדו את זה בשיעור ה' hey, עם הרב ראם, נכון? שיעור ד' מתחיל עם הרב ראם, ד' אלה, שנתיים. סוד האמונה ועיקר החוכמה, אומר הרמח"ל, הוא ייחודו נתברך לא שמו. לפיכך זה מה שצריך לברך ראשונה, וזה כי כל חוכמת האמת אינה אלא חוכמה מרה אמיתת האמונה, להבין כל מה שנברא או שנעשה בעולם, איך יוצא מן הרצון, איך מתנהג וכולי וכולי וכולי, להביא אל השלמות הגמור באחרונה. אז רצו פה על המקורות, אבל זה כל החיים צריך לחיות את המקורות האלה, ללמוד את תורת החסידות. אני מזכיר, בואו נחזור למלאך, פרק א', עוד מאד אדמו"ר, הסביר לנו מה זה, מה זה נבואה. פרק ב', מה זו קבלה? ופרק ג', מה ההבדל בקבלה חסידית וחסידית לנבואה? עכשיו נראה בפרק ד', איך אנחנו, והלאה, תופסת, אנחנו הופכים להיות בני הנביאים. למעייס, לא רק לדבר, אליכותת של נזקי ושניחי, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.